Adam. Yaro. Adam, olé. Yala, Yaro. ¡Vamos, rojo! Yala, Yaro. Olé. Olé, olé. צהוב. אדום, ירוק, צהוב. במבצע הקיץ של מקדונלדס תוכלו לזכות ב-10 מכוניות סמארט צבעוניות ומאות מכשירי אלפא עם מצלמת וידאו ברשת אורנג'. קנו ארוחה ספורטיבית במקדונלדס עם כדורי רגל אדידס, סטיקי גב, מימיות ועוד, ותוכלו לזכות במכוניות סמארט ומיליון פרסים. תגידי, איזה סמארט? אפשר להגדיל בשקל 90?